של חוכמה. אני אמרתי פה מילים של חוכמה, רבותיי, שהם אני רוצה רגע להתוודות לפני השיר הבא. אני רוצה שכולם יקשיבו טוב למילים שלו. שיר רגיש. טוב, באמת, אל תצחק, אחי. תמיד אני משתדל לכתוב מילים הכי טובות ומגניבות שיש. אז המצב הוא כזה, שיר רגיש, שיר רוק'נ'רול מהבית ספר הישן. אני יכול לשאול אתכם שאלה? אתם לא חייבים לענות, רק שאלה אישית, ונלך כאילו למקום הכי, תהיו שיתופים, תהיו איתי, תהיו איתו. אני אגיד זאת חלש, אתם לא תענו, רק תחשבו על התשובה בראש, ואז אני אגיד זה חזק, ואז אתם תענו. זה באנגלית. Are you guys ready to rock? עכשיו, את הגרון, לתת את הגרון, לתת את הגרון, לתת. Are you guys